הראשון, האורח המכובד, אתה שם, כן? הוא דוקטור שמוליק יצחק. אני אתן לכם להציג את עצמכם, אגב, אז פשוט תמחאו לו כפיים. המודעות של הבמה, אתה רופא, והמכובד השני שאני מזמינה הוא דוקטור בוקי צ'יש. ואני מחזירה אל הבמה את ראיה לאופר. מחיאות כפיים. יש לי מטרה, זה טוב, השעון הזה מדויק, אוקיי, לא בהרבה זמן לרדת מהרמה של המקרו שבה עסקנו עד עכשיו, של להבין בכלל מה, למה זה האייפוד שתוספה את זמן, מישהו פה לא יודע מה זה אייפוד? בחדר, לא יודע מה זה אייפוד? אחר כך, לא? אבל בוא נגיד שבאגוז, בקליפת אגוז, כשהיית ילד שמעת מוזיקה, מה זה היה? אז היום, כל אחד מישראל שומע גם את המוזיקה כבר דרך המכשיר הזה או איזה מכשיר עוד יותר קטן. כלומר, המוזיקה יכולה להיות אותה מוזיקה, אם חינכת אותם טוב הם אוהבים לשמוע את מה שאתה שמעת, אבל זה עובר אחרת, וזה העניין, שיטת העברה חדשה ששינתה לגמרי את כל האופן שבו צורכים מוזיקה. והבנו למה הג'ל הביא את פריצת הדרך הזאת. פה אני רוצה לרדת איתם לפרטים. אז אנחנו לא נוכל, יש לנו היום 9 ומעלה מוצרים פה בארץ, בבליעה, אנחנו לא נוכל להיכנס להכל. אני מקווה מאוד שכל דבר שיאמר פה, אם הוא לא יהדהד לכם, אתם מכירים שכן או שכנה, שנורא חשוב שתדעו את מה שהם הולכים לספר, ושתוכלו לספר להם. אוקיי? נתחיל איתך, דוקטור שמוליק יצחק. בוא תגיד לנו איזה דוקטור אתה, מה ההכשרה שלך, מה העיסוק שלך. אני אורתופד, מנתח, לא כולם בבת אחת, זה בסדר, שלא תבואו לזה, גם בסדר. ואני מנחה של סדנאות של הצלחה, ואני מתעסק גם הרבה מאוד עם ספורטאים ותזונה. אוקיי, אתה מתעסק איתם בתור רופא? בעיקר, אני מטפל הרבה מאוד בפציעות ספורט, בחבלות ספורט, בתקלות ספורט, בקרעים, לא משנה. ונותן את המענה הכי טוב ש... למשל, השבוע היה אצלי שחקן כדורי אדמות בכיר בארץ, ודענו שהוא יטופל היטב כדי שהוא יוכל לחזור למגרש. שמו שמור במערכת. טוב, אנחנו נגיע לשאלה הזאת ששאלתי פה, אני חושבת שזה יהיה אחת, כתבו כי האם חייב להיות שספורט זה דבר בריא? אז יש מצבים שבהם ספורטאי גם מגיע למצבים לא הכי בריאים. ואפרופו ניתוחים וקרעים, אנחנו כולנו מכירים, אתה מתחום האורתופדיה, ויש מוצר שמי שראה טלוויזיה לאחרונה או ברדיו, מגה גלופלקס הוא מאוד מוכר, וגם המנטרה שנאמרת שם היא מצד אחד הגיונית, מצד שני, אני הייתי חייבת לשאול אותך, כי לגוף אין חלקי חילוף, אתם מכירים את זה, נכון? נכון. עכשיו, השאלה היא, מה זה לגוף אין חלקי חילוף? אנחנו הרי יודעים שהגוף שלנו כל הזמן מתחדש, תאים כל הזמן נולדים, אז למה הכוונה? אז איזה חלק שם אין חלקי חילוף? בואי נגיד, בשונה ממכונית, שהג'אנט הלך, הם מחליפים בשנייה ג'אנט, כי זה מוצר שקל להחליף אותו, בגוף הרבה יותר קשה להחליף מרכיבים. לחשוב לכיוון הרחוק, אוקיי, השתלה. שומעים שאנשים משתילים להם כליה, משתילים להם לב, משתילים להם ריאה, משתילים להם קרנית. צריך שתהיה התאמה מאוד גבוהה בין המרכיב שמשתילים לבין הגוף שמקבל. לא ניכנס לכל הסיבוכים, כן אימונולוגיה, לא אימונולוגיה, זה לא משנה כרגע. יש רקמות בגוף שלמרות שהן מתחדשות, בשלבים מסוימים הן כבר לא מסוגלות לרענן ולחדש את עצמן. אנחנו מדברים על מפרקים, וזו אחת המחלות העתידיות, לא בדיוק מחלה, אבל תופעת שחיקה ניוונית, שהיא לאחרונה לנו כינוס של מפרקים גדולים נקרא לזה, ומחקר משוודיה אמר, שחקר משהו כמו 30,000 איש, שככל שהמשקל עולה, הניתוחים של החלפת הברכיים, כאילו ממשקל גוף תקין למשקל גוף מאוד כבד, פי 3 יותר בטווח של המחקר. כלומר, אנחנו יודעים היום שמשקל גוף גבוה בתחום האורתופדי, הוא בעיית מפרקים, כי מי שלא יטפל, ילכו למפרקים, יזדקק להחלפה. איך אנחנו מונים? תניה אמרה קודם, בריאות, גוף רזה, נפש בריאה בגוף בריא, רצוי, גם שהנפש תהיה בריאה, גם שהגוף יהיה בריא, ככה אנחנו מתחזקים את ה... אורך, איכות החיים שלנו יותר זמן. אוקיי, אנחנו תכף נגיע למה המוצר הספציפי של... ובייחוד את הסחוס כמרכיב ספציפי, זה רקמה שעד גיל מסוים היא מסוגלת להתחדש, מגיל מסוים אין לה התחדשות. מה שיש זה מה יש. נהרס, הגוף יוצר איזושהי צלקת שהיא לא באיכות המתאימה למה שהיה קודם, ועם הזמן,
דואך ונשחק עד שמגיעים לעצם על עצם, וזה מאוד כואב כשזה זז עצם על עצם. ואז מה? כלומר, אני לא רוצה את אותו פה, אבל לאג'ל יש פתרון לבעיה הזאת שהולכת ונהיית שכיחה. אגב, יש בנדור שהוא הפך להיות פגוע מפרק, לא בגלל שיש לו משקל עודף, הוא פשוט מעצב, והוא עובד על העכבר. אתם מכירים בטח גם אנשים כאלה שהעבודה שלהם על המחשב הופכה להיות גורם לסיבה שיש לו בעיה במפרקים. תראו, אז להמון אנשים יש בעיה במפרקים, מה אג'ל נותנת? איזה מענה? המעגל המפרקים, אז אני אגיד כאן, קודם כל אני חושב שכל מי שיקח את הבסיס יוכל לדאוג לגוף שלו הרבה יותר טוב, כי זה מזין ומיטיב עם מרבית המערכות בגוף, אם לא עם כולן. בתחום של המפרקים הספציפי, אז הפלקס כתומך סחוס. אז רגע, רגע, שזה לא יהיה סינית, רגע, רגע, מה זה קור? בוא נציג, רגע, יש לנו מוצר שנקרא אקסו, מוצר שנקרא אומי ומוצר שנקרא מין. זה הנדבני חינצון, כמו שאמרתי, שזה פשוט בוסט של פירות מדהימים, וזה מוצר לאיזון המערכת החיסונית, אנחנו נדבר עליו עוד מעט, וזה המולטיביטמין של הג'ל. שאגב, טוב, אנחנו לא ניכנס פה לכל, אבל הוא גם גאוני בפורמולה שלו, נכון, ראיה? לא יותר מדי, בדיוק מה שצריך, אז זה הקור. כשאתה אמרת, אתה אומר, זה יכול לעזור. מה עוד יכול לעזור? לפרקים ספציפית, הפלקס. אוקיי, מעולה. יש פלקס? נכון. משהו נשאר. אוקיי. אני מסוגל לתפוס. אז הפלקס... אז מה מיוחד בפלקס? מה מיוחד הפלקס? הפלקס, אז בדומה למגה גלו פלקס, שמכיל שניים או שלושה רכיבים, אבל בכדור, בצורה שהיא פחות זמינה לגוף מאשר זה, ושלא תגידו לה, סוכנת שמכרת אותי פעם בשבועיים שלושה, שאני אומר את זה כי מה לעשות, אלה התוצאות. הזמינות של הג'ל כג'ל היא הרבה יותר גבוהה, היכולת של הגוף לספוג את המוצר כשהוא נמצא בהרחפה בתמצית מימית, אוקיי? או במין ג'ל שהוא מימי, שהגוף הרבה יותר קל לו לזהות אותו כאוכל בריא, ולספוג ממנו את מה שצריך כי הוא מוכן לספיגה. יש כאן מוצר נוסף רביעי שנקרא סלדרין, השילוב הסינרגיסטי, כלומר הוא לא 1 ועוד 1 שווה 2, אלא 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 זה 4 מוצרים שווה 11 או 15. אנחנו יודעים שהיכולת שלהם לתת תוצאה, לעתים אפילו מהירה, בייחוד אם זה מישהו צעיר, אז תוך שעה, שעות, יש שיפור בתוצאה. למי שיש לו בעת מפרקים יותר מסורבלת או יותר קשה, בין אם זה מפרקים גדולים, אז זה יכול לקחת 3 שבועות עד חודשיים, ואם אנחנו מדברים על גב או מפרקים של כפות ידיים, זה לוקח יותר זמן, אנחנו יודעים גם היום שיש תוצאות טובות. יש לי אחת המזכירות אצלי במרפאה, לקחה את הפלקס לבעלה, אבל היא לקחה את הפלקס. ואז הברכיים תוך 3-4 שבועות, היא אמרה לי, שמוליק, אני הולכת נהדר, ואחרי חודשיים אמרה לי, אתה לא מבין, אני פתאום עובדת במטבח, בלי בעיה, וכנראה שהפלקס הוא התוצאה של השיפור שלה. אז יש הרבה נפלאות. ושוב, אתה אורתופד, אתה לא עובד רק עם ספורטאים. אני נתתי דוגמה של הבן אדם הזה שפשוט עובד יותר מדי. איזה עוד אנשים יכולים ליהנות מפלקס? כלומר, ליהנות. להקל על סבלם בעזרת פלקס. כל מי שיושב בכיסא ולא מודע לזה שיש נזקים נוראים לישיבה, חשוב, גם פעילות גופנית, אבל גם תומך לגוף, זה גב בעיקר וגם מפרקים אחרים. כל יושבי המשרד הפעילים בעומסים שונים ואחרים על דיחות על המפרקים הקטנים של הידיים, אז זה בהחלט תומך. אני יכול להגיד לכם שכשאני עובד יותר מדי בגינה ואני קם עם ידיים תפוסות, אז 3 ימים וזה עובר. עד כדי כך. אז זהו, רציתי לשאול על העניין הזה של הפלקס. נניח יש לי בעיה כרונית, אוקיי? הלכה לי, לא יודעת, יש לי דלקת או הלכה לי הברך. כאילו, מצבה לא טוב. אני, זהו, אני מעכשיו עד סוף חיי צריך להשתמש בפלקס מבחינת הידע שלך, או ש... תראי, בואי נגיד שאם תחסירי יום יומיים לא יקרה כלום. כן, אבל יש איזשהו, אתה מכיר מקרים שזה פשוט עוזר ואנשים כאילו מרגישים טוב וזהו? התקלה היא שזה כל כך עוזר שהם חושבים שבני 15 מתאמצים יותר. זה התקלה. כאילו, זה משפר אותם עד כדי כך שהם מרגישים כל כך טוב, שכבר כמה וכמה אנשים אומרים לי, כן, זה שיפר אותי כל כך, שהלכתי, עשיתי הליכה של 40 דקות. אני אומר להם, מתי פעם אחרונה עשית 40 דקות? או, לפני 15 שנה. לא קצת הגזמת. יש, וואי, אני חייבת לפרוץ רגע, יש לי שדוגמה, אחד הלקוחות שלנו, שהוא שכן שלנו ממול של פלקס, כשהוא הפך להיות לקוח של הג'ל, של פלקס, כשהוא לא יכול, אולי ראית מישהו שנתפס לו גב, אז הוא חייב להיות על 4. אז זה היה המצב שלו, ואז הוא התחיל לקחת פלקס, ואחרי איזה שבוע שבועיים ראינו אותו עושה סיבובים בשכונה עם אופניים. בדיוק הקטע הזה, וזה כמובן שהוא חזר לו, כי הוא מיד מהר, מדי מהר,
לחזור לפעילות יחסית. אנחנו לא מספיק מקשיבים לנו. אוקיי, אז טוב, אחר כך גם נשמע עוד אנשים מפה שהפלקס עזר להם ונשמע, כי זה, אני חושבת שזה חשוב לדעת, אני מבינה שאי אפשר אולי, זה לא ניתוח החלפת מפרק, אבל מעניין לדעת אם הוא יכול לשקם את זה ככה, שאתה פשוט יכול לחזור לחיים רגילים. תראי, הוא תומך, הגוף שלנו יודע ליצור הרבה טוב, אם נעזור לו לעשות את זה, אז מי שיש לו בעיות מפרקים קשה, כן, הפלקס, יחד עם ירידה במשקל וחיזוק שרירים מתאים, בהחלט יכול לשפר את איכות החיים שלו לבלי הכר. אוקיי, נהדר. אתה מוביל לשאלה כמעט האחרונה אליך, שאם אתה יכול לתת עוד טיפים, נניח יש למישהו בעיה והוא צורך פלקס, איזה עוד דברים הוא יכול לעשות שייטיבו או ישפרו את התוצאות של הפלקס? זה תלוי באיבר הפגוע, תלוי בסוג הפעילות שהוא עושה בשגרה שלו, תלוי אנחנו צריכים לזכור שכל יום הוא יום של הצלחה או יום של כישלון בתחום מסוים. אם נעשה מעשים שמועילים לגוף ומבריאים את הגוף, הרי שהגוף יהיה בריא. אם נעשה מעשים שהם יותר מכשילים את הגוף, הרי נכשיל את הגוף. תהיה ספציפי, קצת. תראי, מי שיש לו בעיית גב ולא שומר על הגב שלו יום-יום, אוקיי? או מי שיש לו בעיות מפרקים ולא מיטיב, בין אם זה משקלית או תזונתית עם הגוף שלו, הרי שהוא מכשיל את עצמו, והוא לא תורם לבריאות העתידית שלו. קיצור, אי אפשר לברוח, זה יום-יומי. ושאלת המיליון דולר שאני אשאל את כולכם, מה זה עבורך אורח חיים בריא? כאילו זאת סיסמה כזאת גדולה, מה תכלס זה אומר? בוא נגיד, זו הרצאה שלמה, אבל זה מתחיל בתזונה, אוקיי? פעילות גופנית מסודרת, שינה, מים, הרבה מים, אוויר, רצוי אוויר נקי עד כמה שניתן בעולם שלנו, ומרכיבים חשובים שאפשר להוסיף. אישה אוהבת. זה state of mind בהחלט. טוב, תודה רבה, תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור בוקיצ'יש, אנא הצג את עצמך לכולם. ערב טוב, אני בן 62, לשעבר שיאן ישראל בשחייה ושחקן נבחרת ישראל בכדור מים, ובהמשך מאמן בנבחרות ישראל בשחייה, מלמד במכללה לחינוך גופני וספורט בווינגייט, את ההכשרה האקדמית שלי רכשתי בארצות הברית, ובין השאר ביליתי 3 שנים בתור פרופסור אורח באחת האוניברסיטאות בקנדה. עד כאן? תראה, אם אני הכי מבוגר, אז אולי... לא, זהו, עד פה, זה מספיק. עכשיו, שאלה ש... אבל אני שולח את האנשים שלי, אני מייצר. אז אני חשבתי לתומי ששחיינים... כן, אדם יצר לעבודה, כי... זה נשמע, גיוני, תסכימו איתי, שמי ששוחה לא אמור להיות סובל מפרקים, יש המים וזה, זה לא אמור לפגוע לו מפרקים, אז גם שחיינים סובלים? תראי, אני אמנם רוצה גם לדבר על ספורט בכלל, אבל המקצוענות שלי היא באמת בשחייה, ולמרות שאנחנו חושבים ויודעים ובאמת השחייה מהווה אמצעי מרפא, ובאמת היא פעילות שמפעילה את רוב השרירים בגוף, אם לא את כולם, ואת המפרקים, יש בה הרבה מרכיבים שגורמים לבעיות, בעיות מפרקים, אם כבר התייחסת לזה, ואז באמת תלוי בכמות השחייה שאתה מבצע ובצורת השחייה שאתה שוחה. רובנו יודעים לשחות חזה, וסגנון החזה הוא הסגנון הכי פחות בריא לבני אדם ששוחים אותו, כי יוצר לחצים בחוליות הצוואר, הוא יוצר לחצים בחוליות המותניים, הוא יוצר עומסים על הברכיים, הוא הסגנון הכי פחות בריא. אני לא, רגע, סיכוי שאני אגיע לבריכה בקצב הזה. לא. מה צריך את זה? צריך, קודם כל צריך גב. קודם כל צריך ללמוד לשכב יפה ובצורה נוחה ורפויה על הגב. ולשחות גב, ואחר כך חתירה, שני סגנונות הרבה יותר בריאים בהשוואה לחזה, אבל אנחנו כקהל בישראל יודעים בעיקר חזה. נכון, זוכרת. אם אנחנו יודעים, אז אוקיי. אתה יכול להגיד לנו, ופה בקצרה מאוד, כי מאוד מעניין אותי שנגיע למוצר הזה, אתה יכול להגיד לנו מה ספורטאים הם אנשים אמורים להיות בריאים, והאם ולמה הם צריכים תוספי תזונה בכלל? שוב, אם יושב פה איזה ספורטאי או מכיר ספורטאי שוואלה, כדאי להגיד לו את זה. ראשית, בצורה מאוד פרדוקסלית, דווקא הספורטאים זקוקים לתוספי תזונה הרבה יותר מאשר נקרא לעצמנו העמך. אנחנו ברמת העמך, אנחנו רובנו עוסקים בפעילות, אולי בודדים פה בקהל הזה עוסקים בפעילות גופנית מאומצת ברמה של 3-4 פעמים בשבוע. אבל סתם דוגמה אחת באמת קצרה, קחו למשל את אותו שחקן כדורסל ישראלי עומרי כספי שיש לו עכשיו 4 משחקים ב6 ימים. אם הוא יהיה חולה יום אחד, אם אני פקיד בבנק, ככל שיהיה פקיד חשוב, חולה יום אחד, לפעמים אני אפילו אומר לרופא, תרשום לי יומיים. אם הוא לא יהיה יומיים שלושה על המגרש, הוא יחכה אחר כך עוד שבוע או 10 ימים כדי לחזור לשחק. זאת אומרת, הגוף הוא כל כך חשוב לספורטאים, ואני כמובן לא מתרחש רק אליו, אלא לכל מי שעוסק בספורט תחרותי,
שלא לדבר על אלה ש... וגם אלה שעוסקים בספורט לא תחרותי, אבל אוהבים ועוסקים בספורט, ופעילים 3, 4, 5, לפעמים 6 פעמים בשבוע, לא עוסקים בשביל להרוויח את המיליון דולר בשנה או משהו כזה, אלא עוסקים בספורט באופן שגרתי. לאנשים האלה החשיבות של הפעילות הגופנית הבריאה היא לפעמים הרבה יותר חשובה מאשר לנו, שאנחנו לא עוסקים בסביבה. טוב, לא אנחנו, כי אני כן, אבל לרוב האנשים שלא עוסקים, ולמרות זאת הנושא של תוספי תזונה מאוד מאוד חשוב. יש מוצרי אנרגיה לא טבעיים בתוך העולם הזה של אופניים וריצה. מה מייחד את המוצר אנרגיה הזה שנקרא אום? של הג'ל, מה יש בו ששם... דברים רבים שמאוד שקיימים באום וכל כך חשובים לספורטאים נאמרו כבר על ידי גברת לאופר, והם באמת באמת חשובים, כי קודם כל הזמינות הביולוגית. אין אדם שזקוק לזמינות ביולוגית מהירה יותר מאשר ספורטאי. בגלל אותם 40 משחקי ליגה שיש לו פה, או כך וכך טורנירים, או כך וכך תחרויות וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, הזמינות הביולוגית היא מאוד חשובה. הדבר השני זה גם לא רק הזמינות, אלא המהירות שבה, הכמות שבה מגיע החומר למקומות שנדרשים לו. הוא מאוד ספציפי, ולכן הספורטאים שלוקחים את האום, בין אם זה לנושא של ריכוז, בין אם זה לנושא של אנרגיה, מאוד מאוד חשוב להם. דבר שחשוב שתדעו, אלה מכם שעוסקים או יעסקו בשיווק של הנושא הזה, כל התוצרים של, זה סטייה קלה, ברשותך, תוספי התזונה של הג'ל, נבדקו ונמצאו, תרשי לי, ונמצאו מקובלים לשימוש על ידי אותה ועדה, סליחה, אותה ועדה שנקראת וואדה, שזה הגוף הבינלאומי. אני אכתוב, כן. וואדה, אוקיי. שמה? World Anti-Drug Administration, אותו גוף בינלאומי שדואג לכך שהספורטאים שעוסקים בענפי הספורט ייקחו מוצרים שמאושרים לתחרות, כי אנחנו יודעים שהיום אחד הדברים שמאוד מאוד מדהיגים את כל הספורטאים, מהרמה הנמוכה ביותר ועד לאולימפיאדה, זה להשתמש במוצרים שלא יפסלו אותך אחר כך כי השתמשתם במוצר לא תקין או אסור. וישנן מעבדות באנגליה, מרכזיות בלונדון, שבדקו את כל המוצרים שנמצאים בארץ של הג'ל, והמוצרים האלה של הג'ל מאושרים על ידי וואדה לשימוש, וזאת הסיבה שספורטאים אמריקאים באולימפיאדות, דנים באולימפיאדות, ניו זילנדים באולימפיאדות, כבר נעזרים. אלה הניצנים הראשונים שאנחנו רואים, ואנחנו מבינים שחברת הג'ל היא חברה שנמצאת בהתפתחות, ואנחנו רואים כבר את הניצנים הראשונים שספורטאים ברמה הגבוהה, והם לא היו צורכים הג'ל, לולי הג'ל הייתה מאושרת על ידי וואדה, כי הוועד האולימפי בניו זילנד, בדנמרק, בארצות הברית, לא היה נותן להם ומאפשר להם, כדי שלא יקרה שהוא יגיע לאולימפיאדה, ויבדקו אותו בצורה רנדומלית ויגידו, אתה לוקח תוספי תזונה אסורים. וזה דבר שמאוד חשוב שתדעו. עכשיו, אני לא ספורטאית מקצועית. הלכתי פעם בשבוע 40 דקות. יש לי מה לעשות עם זה? כן, בהחלט. מי עוד אום יכול לעשות טוב בחיים ואיך? לכל אחד, לכל אחד. זה מתחיל בילדים צעירים, כי ילדים צעירים היום, רוב הילדים הצעירים של היום כבר, שעוסקים בפעילות גופנית, אני לא אקרא לה פעילות ספורטיבית, כי היא מתחילה בתור פעילות גופנית, נמצאים במצבי לחץ ומצבי עומס, כי הם קמים מוקדם בבוקר, הולכים לבית הספר, ומשם רצים לחוג הזה, ומשם לחוג הזה, ומשם הולכים לזה, ויש עליהם כבר היום עומסים שהתזונה של היום לא מספקת את הדרישות האנרגטיות של ילדים כבר היום. ואם תיקחו את זה בכל שלב ושלב בחיים, תראו שכל קבוצת גיל, החל מילדים, שעוסקת בפעילות גופנית, גם האחרים שלא, אני רואה שאתה מפהק, תיקח אום, זה יעזור לך בעיקר בנסיעה. אז זה מאיר? כי גם אני, כי אני כשאני חוזר מפה, והשעה תהיה כבר 10 או 10:30, ויש לי את 40 דקות נסיעה, וכבר קמתי ב-5 בבוקר, אני לוקח אום, כי זה שומר אותי ערני וכו', זה כנראה לגבי כל ספורטאי. אבל בזה אין קפאין, כי במוצר אחר שאני מכירה יש. אין, אבל אני אשאיר את הנושא הזה... סבבה, אז מיד בגלל שאלת מיליון הדולר, למרות שנראה לי שהבנו, אבל מה זה בעיניך אורח חיים בריא? אני חושב שקודם כל אורח חיים בריא, ואני פונה אל אלה שפה שהם הורים ואו נכדים ל-23, אורח חיים בריא מתחיל בגיל צעיר. וזו מטרה שאנחנו, קודם כל, אנחנו כבר נמצאים בשלב שאורח חיים בריא שלנו יהיה קשה מאוד להשיג, אבל יש לנו היום אפשרות להשפיע על הדורות הצעירים,
וללמד אותם לאכול נכון, לשתות הרבה, כמו שאמר שמוליק, לעסוק בפעילות גופנית שגרתית, וזה לא חייב להיות, הוא לא חייב להגיע לאולימפיאדה, אבל שיעסקו בפעילות גופנית נכונה, ויצרכו תוספי תזונה, כי מה שאנחנו מקבלים, וגם אלה מאיתנו שחושבים שבמטבח שלהם או על הצלחת שלהם, נמצא האוכל הכי טוב, כי אמא עשתה אותו, אמא עם הרצון הטוב ביותר לא מסוגלת היום, בתזונה, במוצרים שאנחנו צורכים היום, לתת את מה שצריך, ולכן חינוך נכון, פעילות גופנית, מים ואוכל. זו אוקיי, איכות מעולה, חיים. תודה רבה. תן לו את הכבוד המגיע לו, כי מסתבר שהוא פלאי לא רק לאנשים שרוצים לנהוג מאוחר או לעשות ספורט מקצועי או כזה או אחר. אני מכירה לא מעט אנשים שזה עוזר להם בהפרעת הקשב והריכוז שלהם. ואת השאלה הזאת, ואז אנחנו נעבור למה שרצינו מאוד לשמוע ממך, איך זה יכול להיות שמוצר אנרגיה עוזר לפוקוס, לקשב וריכוז, האם את יכולה להסביר לנו את ה... איך זה עובד? מה שיש בעצם במוצר הזה, ברום, זה הרבה מאוד ריכוז גדול של ויטמין מסוג B. עכשיו, ויטמין מסוג B עובד בשני מישורים, שהוא עובד גם על מערכת העצבים, עוזר במערכת העצבים, והוא עוזר גם בהפיכה של המזון לאנרגיה, מכיוון שהוא מסיס במים, אמרנו כל מה שעם מים הוא מהר מאוד, יש לו נספק בגוף, יש לו בנוסף ל-B שיש בו בכמות, יש כאן צמחים מסוג שיסנדרה, רדיולה, והצמחים האלה הם צמחים שהם עוזרים מאוד בריכוז, ויש שם כמה מינרלים, סוגים שונים של מינרלים, כמו כרום שהוא עוזר ברמת הסוכר, וונדיום וטאורין. בכל אופן, השילוב הזה זה יוצר מצב שאם אנחנו מדברים על ילד שיש לו בעיות של קשב וריכוז, אז זה לא תמיד אנחנו חושבים שהוא יש לו עודף מרץ וצריך פשוט לגרום לו שיהיה לו פחות מרץ. מה שאנחנו צריכים לגרום לו זה איזון, לאיזון של הגוף, וזה מה שזה בעצם גורם. זה גורם, הדברים שפה גורמים לו קודם כל לאיזון. דבר שני, יש פה את הג'ינסינג שמאוד מאוד מעלה את הרמת הריכוז. עכשיו, ברגע שהילד הזה קודם כל יהיה מאוזן מבחינה שהוא לא יצטרך לא לקפוץ ולא להשתולל, ויהיה מסוגל להיות בריכוז מינימלי, אז זה עוזר. זה בעצם תחליף ריטלין לפי דבריהם של הרבה מאוד אנשים שנתנו את זה לילדים, ולא רק למי שצריך ריטלין, אלא ילדים שלומדים למבחן, אבל בכל זאת שמגיע המבחן, הכל כאילו ברח להם מהראש. יש גם מצבים, לא רק ילדים, גם מבוגרים, שהולכים לאיזה רעיון עבודה ופשוט מתבלבלים לגמרי מהלחץ. לקחת את זה ופשוט השינוי יהיה פלאי, כי זה גם נותן אנרגיה וגם נותן פוקוס וריכוז. וברגע שיש לנו גם את האנרגיה, שזה בעצם נותן לנו את הכוח ואת המרץ לעשות דברים, אבל יחד עם זה גם את הפוקוס ואת הריכוז להחליט באיזה צורה אנחנו עושים את הדברים הכי נכון, אז ההצלחה היא מובטחת. אם אגב, יש לי עדות אישית, יש לי גם ילד כזה, בן 37, צריך להיות מרוכז. עכשיו אני רוצה להביא כוכב חדש אל הבמה, יש עליו אפילו כוכבים. היו לי מלא שאלות על בית הטבע, כי זה באמת נורא מעניין, את כמו איזה מכון סקרים חי הרי, כי היא יודעת ורואה, יש לה מין ברומטר כזה. מה קורה בתוך העולם הזה? אנשים היום יותר מודעים, זה בפעם הבאה אני אשאל, בסדר? מה שאני רוצה לשאול אותך, אני ראיתי פרסומות לא מעט על תוסף תזונה שהפך להיות מאוד טרנדי, זה נקרא קו-אנזים Q10. נכון, ובאמת הוא משווקים אותו. מה הקטע שלו, מה הייעוד שלו ומה הייחוד שלו? הקו-אנזים Q10, אנחנו נקרא לו Q10 בקיצור, ה-Q10 בעצם נמצא, זה רכיב שנמצא, אמור להימצא ונמצא בכל תא בגוף שלנו. הוא מצוי בעיקר בתאים של השריר הלב, במוח, בכליות ובעוד כל מיני תאים, אבל הוא אמור להימצא בכמות מספקת. מה שקורה זה ש... בערך מסביבות גיל ה-35-40, הייצור שלו, שהוא בתא, הולך ופוחת. עכשיו, הוא הולך ופוחת בגלל
כל מיני רעלים שאנחנו נושמים וחיים, והתזונה שלנו והלחץ שאנחנו נמצאים בו, ובנוסף לזה כל מיני תרופות שאנחנו לוקחים, שגורמים ל-Q10 פשוט לפגיעה בייצור שלו. ברגע שחסר לנו את ה-Q10, ה-Q10 הוא מאוד חשוב לבריאות הלב. ברגע שחסר לנו את ה-Q10, אנחנו יותר, יש מחקרים שלא, שאנשים שקיבלו התקפי לב, שהיו שלהם, היו חולי לב, חסר, היה להם Q10 במידה מאוד מאוד מופחתת. הוא עוזר, הצורה שבה הוא עוזר, הוא קודם כל מוליך, עוזר ב... לא, יש לנו חמצון בתוך, מה שקורה לנו בעצם בדם זה שיש הקולסטרול שמתחמצן גורם לכך שהכלי דם שלנו נהיים יותר צרים. טוב, הפלק או השומן שנדבק אליהם גורם להם להיות יותר ויותר צרים ופחות ופחות דם מצליח לעבור. וזה עוזר במניעה של הדבר הזה ועל ידי זה מניעה של טרשת. טרשת עורקים, זה עוזר גם במניעה של לחץ דם, כי כשהצינורות נקרא להם, שמובילים אל הלב, נהיים יותר ויותר צרים, הלב הוא בעצם משאבה פשוטה, הוא לא יכול כבר להזרים את אותה כמות של דם, כמו שהוא היה מזרים קודם, ברגע שהולך ונהיה לו הצינור יותר ויותר צר, ואז זה גורם ללחץ דם גבוה, ברגע שזה גורם לכך שלא יהיו לנו את כל אותם סתימות ושומנים, כמובן שגם הלחץ דם יורד. לכן, את המוצר הזה יש לנו בארט. כן, זהו. או, עכשיו, יש בזה קוין זום Q10 ועוד כן, דברים, או רק קוין זום Q10? לא, המוצר הזה זה מוצר שהוא מוצר ממש פעילי. יש בו גם את הקוין זום Q10, זה מוצר שמיועד לב בריא, כשמו כן הוא, לאנשים שיש להם במשפחה בעיות של לב, לאנשים שיש להם קולסטרול, לחץ דם, כל אותם דברים שבעצם יכולים לגרום לבעיות ולמחלות לב. עכשיו אנחנו צריכים לדעת שמחלת לב, ברגע שבן אדם מקבל התקף לב, זה לא כמו דלקת גרון, זה לא עובר. זאת אומרת, יש צלקת בלב והבן אדם הזה יהיה חולה לב כל החיים. זאת אומרת, הצלקת שבלב נשארת, זה ברגע שהיה כבר את ההתקף, יש לך כבר את הצלקת ותצטרך תרופות כל החיים ועדיף למנוע את זה. ופשוט מה שיש כאן זה, יש לנו את ה-Q10 כמו שאמרתי, שהיום הוא הפך ללהיט, אבל לא רק זה, אני הייתי לפני כבר שנה וחצי, כנס גדול שעשתה חברת סולגר, שהיא חברת תרופות, תוספי תזונה מאוד מאוד גדולה, היא הביאה מומחה בעל שם עולמי מנתח לב מאוסטרליה, שהוא סיפר שם שהוא נותן לכל המטופלים שלו Q10 כמה חודשים לפני שהוא צריך לעשות ניתוח גדול ללב, כי זה מחזק את שריר הלב, והוא נותן להם אחר כך להמשיך ב-Q10 כל החיים שלהם. בנוסף ל-Q10 יש כאן חומרים להורדת קולסטרול. אני אעזור אותו במשפט כדי שיבינו, הקוינזים Q10, מה שהוא עושה, הוא משפר את היכולת של שריר הלב להתאושש גם לפני הניתוח וגם אחרי הניתוח. יש פה שני חומרים שעוזרים מאוד להורדת קולסטרול, שאחד מהם זה איזה סוג של פטריית צדפה, ופוליקוסינול, שזה גם כן חומר שעוזר להוריד את הקולסטרול, מה שאנחנו קוראים לו הקולסטרול הרע, LDL. יש פה גם L-קרניטין, שזה מין, זה חומצת אמינו שעוזרת גם כן לאנרגיה, שעוזרת להפוך לאנרגיה, עוזרת לנו לאנרגיה, להפוך את ה... תהליך שתעזור לי, האל-קרניטין עוזר לשמנים לאנרגיה, נכון? האל-קרניטין עוזר ביכולת תא השריר לייצר אנרגיה. אנרגיה. ביכולת של התא לקלט את כל המעגלים. והשריר. תא השריר. יש פה חומצה פולית ויש פה חומר שנקרא ניאצין, שהוא שייך ל-B3, שגם הוא עוזר בקולסטרול.
בקיצור, המוצר הזה עוזר לנו בגלל כל המרכיבים שלו גם למנוע תופעות של אנשים שלוקחים תרופות כימיות, קוראים לזה סטטינים להורדת קולסטרול. מה שהתרופות האלה בעצם עושות, הן כמעט מפסיקות לגמרי את הייצור של ה-Q10 בגוף. ולכן אנשים יש להם כאבי רגליים, יש להם לפעמים התכווצויות, בלבול לפעמים, ברגע שלוקחים את המוצר הזה שיש בו את ה-Q10, גם אם אנשים כבר לוקחים את התרופות נגד קולסטרול, את הסטטינים, זה עוזר להם למנוע את כל התופעות לוואי ש... שיוצרים הסטטינים. מדהים, באמת מוצר מדהים לנו במשפחה. אני אומרת לכם, כל המוצרים פה, זה החם והחמה שלי, משתמשים בזה. לסיום סיומת, כי באמת ניתם זמננו, חורף מדי פעם עכשיו, שינויי מזג אוויר מטורפים. אני בטוחה שאת מרגישה את זה בבית הטבע, אנשים באים, צריכים יותר חיזוק למערכת החיסונית. אז רציתי שתספרי מה עושים ככה סתם בבית הטבע, ולא נעשה את זה, מה הג'ל מציעה, והנה אני שם עוד פה, אבל מה זה? מה זה המוצר הזה שקשור למערכת החיסונית? בקצרה. בקצרה מאוד. המוצר הזה נקרא אומי, אומי הוא פשוט, מה שיש בו זה עצה, עצה חומה שגדלה ב... כל מיני מקומות ביפן וחלק גם בעיקר במקומות ביפן שגילו שאנשים שם הם הרבה יותר בריאים, חיים חיים ארוכים יותר ובבריאות טובה. ושהתחילו לחקור הסתבר שמה שהם אוכלים זה העצה הזאת, עצה שנקראת פוקוידה, ובעצה הזאת יש בה, היא עושה פשוט דברים מופלאים, דברים שהם כמעט פיליים, מחזקת את מערכת החיסון בצורה מופלאה על ידי זה שהיא יודעת לזהות תאים לא טובים, יש לה קשר בין התאים, היא יכולה לנייד כדוריות לבנות שאתם יודעים, הם עוזרים למנוע דלקות ווירוסים וחיידקים, והיא פשוט, אני לוקחת כל יום את זה כבר 4 שנים, והמוצר הזה, זה ממש ביטוח בריאות בעיניי, כי... גם אצלנו בבית. אני רוצה להגיד משפט אחד לגבי החשיבות של אומי לספורטאים. הרי מי שדוחף את הגוף שלו בצורה המקסימלית הם הספורטאים יחסית אלינו. אנחנו משתדלים להישאר רגועים ולנוח, ויש כאלה מאיתנו שיש להם סיאסטה אחרי הצהריים ונחים. מי שדוחף את הגוף שלו, ולפעמים פעמיים ואפילו 3 פעמים ביום, הם הספורטאים. וזה יכול להתחיל אצל ילדים צעירים בגילאי 14 ו-15. ברגע שאתה דוחף את הגוף שלך למקומות שהוא לא רגיל, המערכת החיסונית שלו נפגעת. היא לא מתפוררת, היא לא אבל היא יורדת ביכולת שלה לשמור על החסינות של הגוף עליה. וזה הדבר שספורטאי הכי פחות רוצה שיקרה לו. ולכן החשיבות הזו של המערכת החיסונית לספורטאי היא לפעמים, שוב, כמו שאמרתי, חשובה יותר מאשר לסגן מנהל הבנק. כי אם הוא לא יבוא 3 ימים זה דבר אחד, ואם ספורטאי יפסיד 4 ימים, ולא צריך להיות ספורטאי, ספורטאי לספורטאי שעוסק בפעילות גופנית, נערים ונערות, גם בגילאי 15, 4 או 5 פעמים בשבוע, אם הוא הפסיד שבוע, אז הוא נשאר מאחור. ולכן החשיבות, ולכן אני גם ממליץ לחבר'ה שאני עובד איתם, ולכן גם אנחנו במשפחה כל הזמן דואגים שהמערכת החיסונית שלנו תהיה ברמה סבירה, ואצל הספורטאים זה בא לידי ביטוי בצורה עוד יותר בולטת. טוב, תודה רבה. בעצם, אם אני יכולה לסכם, דבר אחד הבנו, עולם תוספי התזונה הוא עולם שלם, ומה שעוד ברור ממה שאתם הבאתם לנו כאן היום, זה שהוא צועד בגאון אל קדמת הבמה, מבחינת המודעות ומבחינת העובדה שאנשים, הסימון מתחיל ליפול, אוקיי? ואנחנו יכולנו להמשיך עוד, זמננו תם, אני מאוד מודה לכם כי תרמתם לנו הרבה, ואני מקווה שלכולכם, לכל אחד במקום שלו. תודה רבה. בסוף. וזה קצה החוט מה ששמענו היום, כי יש עוד הרבה מוצרים שלא הגענו אליהם, אבל את הרעיון הבנו, ואנחנו לפני סיום, אני רוצה להזמין כמה אנשים שיספרו לנו על חוויית הצריכה האישית שלהם, ומה המוצרים של הג'ל עשו לבריאות שלהם.
אז אני מזמינה את גבי, את ארנון, את לשה, את אילן, בתר. ערב טוב איתך. וואו, קוין זי, קיו עשר. ערב טוב, שמי גבי סער. יש לי עדות על, כמעט על כל המוצרים, אבל אני אספר לכם על זה, על הפלקס. כל החיים שלי אני סבלתי מבעיות בגב, אחת לכמה זמן היה נתפס לי הגב. פעילות גופנית שעשיתי הייתה הליכה למה שנקרא להתעמלות, בין אם זה היה פלדנקרייס או סטודיו סי או פילאטיס. וגם אמא שלי סובלת מהגב כל השנים, ונתתי לאמא שלי את הפלקס. והאמת היא שהתקשרה אליי אחרי כמה ימים ואמרה לי, גבי, עם דמעות, את לא תאמיני, הפסקתי לקחת את הגלולות, כלומר, את המשככי כאבים. יושבת פה אורלי המסאג'יסטית שלה, וזו הייתה הכי טובה. וזה היה פשוט מדהים. אני גם כן התחלתי לקחת את הפלקס, וזה היה כבר לפני שנתיים, פשוט רצתי. אלמלא הפלקס לא הייתי מעיזה, אבל עם הפלקס אני הגעתי למרוץ של 10 קילומטר. אז שמי גבי סער. ערב טוב לכולם, לי קוראים אילן רב, וכשהצטרפתי לאג'ל עישנתי 2 קופסאות סיגריה ביום. למי שבחשבון מהיר זה יוצא סיגריה כל 15 דקות, לא כולל שינה. וזה הגיע למצב שהרגשתי כמו מאפרה מהלכת ולא יכלתי לנשום. התחלתי לצרוך את האקסו, ובלי לשים לב, תוך חודשיים פשוט ירד לי החשק לגמרי לסיגריות. היום אני כבר 4 שנים לא מעשן. אני אילן גם שלום, שמי אתר, בן 24. אני בזכות 2 מוצרים פרויקסו ואומי לא מכיר את הרופא שלי ולא מכיר מחלה כבר 2 שנים. הייתי מאוד קרוב לבקר אצלו לפני כמה ימים. בכל זאת קצת צינון, סינוסיטיס, הייתי מלא כאבי ראש. ובכל זאת לא הסכמתי, אמרתי, יש לי משהו. לקחתי, הגברתי את הכמות של האומי שלקחתי 2 פעמים ביום, הוספתי מין בנוסף לזה, ואחרי 3 ימים אני, כמו שאתם רואים עכשיו, לחלוטין, בלי שום אנטיביוטיקה, בלי לראות את הרופא שלי. היום באתי אליו כדי שהוא יחתום לי על טופס אישור רפואי לעבודה. ערב טוב, אני קוראים ארנון, שלי בן 36, ובוקי הזכיר את אותם אלה שרצים הרבה ועושים הרבה ספורט, גם אני מהחיפושים האלה. אני בעיסוק שלי גם גננת או גנן, אז ככה אני... הרבה ילדים, וצריך את זה, אני אגיד לכם, אני עושה באמת הרבה ספורט. והתחושה, ההבדל בינתיים המולים שאני עושה עם האום או בלי האום, היא פשוט שמיים ומים. פשוט מרגישים את האנרגיה, מרגישים את החיות. פעם בשבוע אני רץ בים, פשוט קבוע. יש שם הרבה הרבה אנשים שרצים שם, מלא אנשים. וכשאני שם את זה בפה ואני רץ עם זה, פשוט זה מרגיש מיוחד, לא יודע, זה... למה? ערב טוב. לפני כמעט 6 שנים עברתי אירוע לב קשה. יצאתי מבית חולים עם סט של 5 תרופות שהרופאים קוראים להם מצילות חיים וצריכים לקחת אותם כל החיים. אחת התרופות, והיא פולטת בהן, זה כדור במשפחת הסטטינים שהוא סטרופו, להורדת קולסטרול. התברר שיש לי נטייה, ירשתי מאמא שלי נטייה לקולסטרול. יש כאלה שירושים בית מהורים, אני עברתי נטייה. התחלתי לקחת את הסטטינים, זה באמת מוריד קולסטרול. אבל התחלתי לקרוא קצת על התרופות האלה, והסתבר שהן יכולות לעשות דברים גם רעים. כמו ששמעתם פה, בעיות בשרירים, בעיות בזיכרון.
יותר חמור מזה, צריך לנהל מעקב צמוד ועקבי אחרי תפקודי כבד, תפקודי כליות, כי זה יכול לגרום נזק לשני הדברים האלה, וכליות זה דבר שהוא בלתי הפיך. בקיצור, טוב, אבל מאוד מאוד מסוכן. לפני שלוש שנים שהג'ל יצא עם המוצר הזה שנקרא הארט, אמרו על הבמה, אני זוכר ביוטה, כמו היום זה, אמרו, זה יוריד קולסטרול. התחלתי לצרוך. כמובן, מאמר מוסגר, לא התחלתי לצרוך, לפני שהתייעצתי עם רופא, מי שלוקח ארבע תרופות כרוניות או חמש, שישאל רופא על כל דבר חדש שהוא מוסיף לתזונה שלו, רצוי. אחרי 10 חודשים של צריכה, הלכתי לרופא המשפחה ואמרתי לו, תשמע, זה מוריד קולסטרול. רצית ללמד אותי איך להיפטר מהסטטינים. אני בכוונה נותן את הדו-שיח, כי זה חשוב. יש אנשים שלא יודעים איך לדבר עם הרופא שלהם על תוספי תזונה. הוא אמר, אין בעיה. אתה רוצה לבדוק אם המוצר הזה יכול להוריד את הקולסטרול בלי סטטינים? בבקשה, בוא נעשה בדיקת דם עכשיו, ניפגש בעוד 4 חודשים ונראה לאן זה הולך. עשיתי בדיקת דם. הורידי מ-40 מיליגרם ליום ל-20 מיליגרם ליום, אחרי 4 חודשים, תוצאות מצוינות. הורידי מ-20-10, תוצאות מצוינות. ירדתי לצריכה של 5 מיליגרם, ואני בדרך להיפטר מהסטטינים לגמרי. אני עושה ביקורת שנתית אצל הקרדיולוג, ומראה לו את השקית הזאת, והוא אומר לי, הלב שלך כמו של בן 15. טוב לכולם, שמי רשע, אני בן 38, נשוי לתמי, ולפני שאני אתן את העדות שלי על הכאבי ראש שעברתי, אני רוצה להזמין את תמי, כי היא חייבת לשתף אתכם באיזשהו מחקר שיצא לא מזמן בעבודה שלה, והיא תציג את עצמה עדיף ממה שאני אציג אותה. תמי, בבקשה. שירות בתי הסוהר, ורק לפני יומיים הגיע לנציב שלנו איזשהו מחקר שנשלח מיחידת מחקר. וזה נורא הגיינו אותי, אנחנו אנשים נורמטיביים, אבל יש לנו בסביבות ה-20,000 אסירים בפנים, והקשר בין, כאילו, תוסף תזונה והתנהגות האנטי-חברתית. ולקחו שתי קבוצות של אסירים, קבוצה אחת נתנו להם תוספי תזונה, ולקבוצה אחת נתנו פלציבו, שזה כלום ואין בזה שום דבר. ופשוט, אני אגיד את הסוף, שהממצאים מראים בקבוצת הניסוי, בחודש המחקר ירדה ירידה מובהקת של 35% במקרים של אירועי אלימות והפרות משמעת. שבקבוצה השנייה לא הייתה תזוזה בכלל. והסוהרים לא ידעו מה הם נותנים לקבוצה של האסירים, אם נותנים להם פלציבו או תוספי תזונה. וזה היה פשוט מדהים. אז הייתי חייבת גם לך. חמי, אני לא תוספי תזונה, אבל המולטי ויטמין היה כתוב שם, והוא אמר בדיוק העדות שלי על מולטי ויטמין וכאבי ראש, מה הקשר ביניהם? לפני שנתיים התחילו לכאבי ראש, פתאום ככה ביום אחד הם באו, וכל הצד השמאלי היה מין דופק כזה שהמון המון אנשים קטנים ככה בראש, היו דופקים עם הפטיש כל הזמן. לא היו עוצרים 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ובמשך נמשך על 365 ועוד חצי שנה. בזמן הזה עשו לי בדיקות דם, עשו לי את הסיטי, נתנו לי כל מיני תרופות, נתנו לי אפילו נגד מיגרנות כל הכדורים, שתנסה, אולי זה יעזור, אולי זה יעזור, שום דבר לא עזר. ותמיד היינו צורכים את המוצרים שלנו, ואף פעם לא צרכתי את המולטיביטמין. והתחלתי את מה שנקרא מחקרים משלי באינטרנט, היום הכל בטוח, אפשר להיכנס בפורומים, לשאול את האנשים, ורוב האנשים היום ממליצים על כאבי ראש קבוע, קומפלקס ויטמיני B. אז יש לנו מוצר שיש פה את כל הקומפלקס ויטמיני B, והתחלתי לצרוך חודש ימים, וכבר עבר כבר כמעט 7 חודשים ואין לי בכלל כאבי ראש. לא בלחץ, לא בשמש, לא במים, שום דבר לא. אז אני יודע שזה... וואו. טוב, אז אני חושבת שלנו הייתה הזכות להיות בתקופה שבה נעשתה פריצת דרך מהפכנית שקורית אחת להרבה שנים, ופריצת הדרך הזאת מאפשרת למי שיבחר בכך
להגיע לאחרית ימיו, ואני רוצה להזכיר לכם שתוחלת החיים הולכת ומתארכת, וחס וחלילה אנחנו יכולים להיות תקועים כאן עוד הרבה שנים. וזה בידינו, ורק בידינו, לבחור איך אנחנו רוצים להגיע לסוף הדרך. יש אפשרות אחת, ליפול לתעשיית החולי, ואני לא רוצה לדבר על זה, כי כולם יודעים על מה, למה אני מתכוונת, אבל יש גם דרך אחרת. ניסינו להציג אותה כאן היום כמיטב יכולתנו בזמן הקצר שהיה לנו. אני מקווה שהצלחנו להעביר את המסר. אז תודה לכל מי שהגיע, תודה לכל מי שהקשיב. אני מאחלת לכולם בריאות טובה, זה אפשרי. קחו את זה, לכו על זה ותהיו בריאים. אם יש כאן אורחים שרוצים עוד איזה שאלות מאנשי הפאנל שישבו כאן ורוצים לתרום, אנחנו ננצל את זה. אני מבקשת מחברי הצוות להישאר איתנו אחרי הרבע שעה הזאת לכמה עדכונים וחדשות שקשורים אלינו. אז שוב, תודה לכל האורחים, תודה לכל חברי הצוות, ותודה לכולם.